אז אני מצוננת, איבדתי את הכל, ויש לי שיננית, אני לא יודעת איך זה הולך לעבוד ביחד. אבל בואו נתלבש. להתלבש, אין מצב רוח לזה. גם כשבא לי לראות טוב וכזה להשתחרר מהסיוט רגע ולשחק אותה כאילו הכל טוב, זה לא עובר חלק, זה לא עובר רגיל. הנה עם קר בחוץ, או שזה סתם הגשם של אחרי אובך. אבל עכשיו קר לי. כן. חדשקון קלו, נטולת איפור, This is life, שבוע חדש, טרילילית, טרללה. אז מה אני לובשת? כותבת לכם בתיאור. See you tomorrow.